שלום לכולם וברוכים הבאים לאתר cash9israel.co.il. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך אנחנו משתמשים ומרוויחים כסף מחברת השותפים קליקון. רק לפני שנתחיל, מי שעדיין לא יודע מה זה חברת שותפים, תוכניות שותפים בכלל, אני אמליץ לכם להסתכל פה את הסרטון הזה ששמתי לכם פה, ורק לאחר מכן להמשיך בסרטון הזה. אוקיי, אז בואו נלחץ פה על הבאנר ששמתי לכם. הבאנר הזה מוביל אותנו ישר לדף ההרשמה. ההרשמה היא נורא פשוטה, מה זה יש פה? שם, אימייל, כתובת האתר, מיקוד, יישוב, טלפון וכאלה. לאחר שנרשמתם, ייקח לקליקון בערך יומיים שלוש ככה לחזור אליכם, רק לטלפונית כמובן, רק אחרי שהם חוזרים אליכם, הם יכולים לאשר אתכם. רק אחרי שהם אישרו אתכם, אתם תוכלו להתחבר כמובן. אז בואו אנחנו נתחבר, אני רק ארשום פה את הפרטים כדי להתחבר ואני אחזור אליכם. טוב, אז חזרתי אליכם, אז בואו אני אסביר לכם אחרי שככה נכנסנו, אני אסביר לכם מה יש לנו פה בדף הבית. אוקיי, אז זה הטבלה, זה הריבוע של היום, הריבוע של החודש והריבוע של חודש השעבר. קליקים היום, זה אומר כמה מהגולשים שלנו נחצו על הפרסומת או על פרסומות שלנו היום. המורות היום, זאת אומרת כמה מתוך הקליקים האלה באמת התעניינו בפרסומת והשאירו את הפרטים או קנו את המוצר. המורות ממתינות היום, זה אומר כמה מתוך המורות האלה בעצם יש עוד סיכוי שאותו בן אדם יתחרט או שבעצם ייקח את הכסף חזרה ובסוף אתם לא תקבלו לזה עמלה. אותו דבר גם בחודש, קליק מחודש, המורות החודש, המורות ממתינות של החודש, ומן הסתם זה הרווח שלה. זה הרווח של היום וזה הרווח של החודש, וזה הרווח של חודש שעבר. זאת אומרת, מה נשלח אלינו חודש שעבר? סכום האחרון, מה זה הופיע לי פה? לא קשור. סכום האחרון, תאריך הוצאת תשלום אחרון, ומצב התשלום אחרון, וסך הכל. עכשיו פה, זה דבר חשוב, זה כל סוף תקופה, זאת אומרת, הנה נגיד החודש הזה הולך להיגמר ב-18 לחודש, זה אומר שעוד 7 ימים מהיום, עוד 7 ימים מהיום, הסכום הזה או יותר, אני מניח שיותר, יופיע פה, וזאת תהיה בעצם היתרה שלי על החודש. אוקיי, אז בואו עכשיו אנחנו נלמד איך אנחנו בעצם מרוויחים מהקליקון כסף. אנחנו נלך פה להצעות. ובהצעות אנחנו בעצם נסנן את הקטגוריות שאנחנו לא צריכים. זאת אומרת, נשאיר את הקטגוריות אך ורק שדומים או ממש אותו דבר של הנושא של האתר שלנו. זאת אומרת שלדוגמה אני עשיתי אתר על מחשבים ובכלל אלקטרוניקה בכללי, מכשירים אלקטרוניים, אז אני רוצה נגיד לשים פרסומות שקשורים לזה, להרוויח מזה גם כן כסף. אז בואו נראה, אז הריון וילדה זה ברור שזה לא מתאים. אני עכשיו אוריד כל מה שלא מתאים, ואנחנו נראה מה יצא לנו בסוף. פיננסי ושוק ההון דווקא נראה לי שזה כן משהו שיכול להתאים, אז אני אשאיר את זה. כל זה לא, עם אינטרנט כן אני משאיר. סלולר ותקשורת כן, מחשבים ואלקטרוניקה זה בדיוק הנושא של האתר. תחבורה, עיקריות לא. בילוי ופנאי אני גם יכול להשאיר, לבית גם הגיוני, קידום במובייל גם, לעסק המשרד אני גם כן אשאיר. אוקיי, זה הכל. אז בעצם אני השארתי פיננסי ושוק ההון, אינטרנט, סלולר ותקשורת, מחשבים ואלקטרוניקה, ולעסק ולמשרד. יש פה גם בילוי ופנאי ולבית. ובואו נראה מה יצא לנו מזה. אז אנחנו מחפשים משהו שיכול להיות קשור למכשירים אלקטרוניים. בואו נראה. אוקיי, אז ככה, יש לנו פה את הליבסיטי, שזה בניית אתרים. כן, זה נראה לי משהו שדווקא כן יכול להועיל, ואפילו יותר, ואפילו מאוד. אוקיי, אז אני בעצם בחרתי בליבסיטי. בואו נראה מה אנחנו יכולים לדעת על הפרסומת הזאת מכל הנתונים האלה. אנחנו רואים שלפרסומת הזאת יש 4 כוכבים מתוך 5. זה אומר שהפרסומת הזאת כן מצליחה, ומצליחה מאוד.
התאריך של הפרסומת הזאת היא ללא הגבלה. זה אומר שהפרסומת של ליפסיטי לא הולכת להיגמר לא חודש הבא ולא עוד חודשיים ולא עוד 3, זה הולך להישאר פה עוד הרבה מאוד זמן, ככה שזה משהו שמקל עלינו לפני שאנחנו שמים את הפרסומת הזאת. התשלום. ליפסיטי משלמת לכם 75 שקל על כל אחד שבעצם נרשם לליפסיטי את תקופת ניסיון, מחכה 30 ימים, ומשם הוא בעצם קונה את ליפסיטי לעוד איזה חודש, ועל זה אתם מקבלים 75 שקל. אוקיי, אז בואו אנחנו נשים את הפרסומת הזאת באתר שלנו. אנחנו רוצים דאבל קליק בעצם על הליפסיטי פה, לחצנו דאבל קליק, והופיע לנו ריבוע כזה. זה כל מיני נתונים והכל על הפרסומת. דרך אגב, פה על מה שרשום בצהוב, מתחת לכל פרסומת, כמעט מתחת לכל פרסומת, יש מה שרשום בצהוב, אתם רואים? כל זה רשום בצהוב, את זה חייב לקרוא. זה משהו שהחברה עצמה, שפה זה ליפסיטי, הם שמו והם רוצים שאתם בעצם תשימו לב לזה. הם רשמו פה, אין לקדם את הקמפיין ברשתות חברתיות כגון פייסבוק. זה אומר שהפרסומת הזאת היא נטו לאתרים. אסור לקדם אותו בשום מקום אחר. אז אנחנו נלחצנו פה, ויהיה לנו ריבוע כזה, נלך למטה ונלחץ פה על הורדת באנרים. הוא יופיע לנו בחלום פופ-אפ כזה. ומפה אנחנו נבחר איזה באנר בגודל, מה הגודל הכי מתאים לאתר שלנו. לפי דעתי הגודל הכי מתאים לי זה הגודל הזה. מעולה. אז אני אחרי שבחרתי את הגודל הזה, אני הולך פה לצד, ונוחץ פה על הכפתור הזה שמופיע פה. הוא נותן לי כזה קוד, אני נוחץ עליו ומעתיק אותו. ושם אותו באתר שלי באותו מקום שאני רוצה לשים את הפרסומת. עכשיו, במידה ויש למישהו בעיה לשים קוד HTML באתר, אם משהו לא בסדר שם, משהו לא מסתדר, אז אני מציע לכם לעשות דבר כזה. יש לנו פה, זאת אומרת, תמונת פלאש, ויש לנו פה תמונה רגילה. אז אנחנו נלך לתמונה הרגילה. הנה היא. אנחנו נלחץ עליה העתק תמונה. נעתיק את זה לאתר שלנו, לאותו מקום שאנחנו רוצים שתהיה פרסומת. נחזור לריבוע הזה. ונעתיק לשם, לתוך התמונה הזאת, את הקוד הזה, שזה בעצם הקוד שמוביל אותנו בעצם לאתר ליפסיטי, ואם פה כל אחד שנרשם ואז קונה את הליפסיטי לעוד כמה חודשים או לחודש שלא בטוח זה פועל, אז הוא בעצם אתם מקבלים את הכסף שלכם. אוקיי, זה הכל, זה הסרטון להיום. אנחנו הולכים להרוויח כסף מקליקון. עכשיו, למי שיש כלשהי שאלה, בקשה, משהו לא הבנתם, אתם תמיד מוזמנים להיכנס לפורום התמיכה שלנו. אנחנו שמתי לכם פה קישור ופה קישור, ומה שאתם צריכים בעצם לעשות, אתם חייבים להירשם, כי בלי שאתם נרשמים לתורים אתם אפילו לא יכולים לראות מה כתוב. אז אתם חייבים פה להירשם. לאחר שנרשמתם, אתם בעצם, נגיד והיה לכם כלשהי בעיה בתוכניות שותפים, שזה קליקון וסקין, אז אתם הולכים פה לתוכניות השותפים, ובעצם רושמים את הבעיה שלכם, או את הבקשה שלכם, או כל דבר שאתם רוצים לדעת, או לשאול. עכשיו, פה מתחת לסרטון, רק שנייה, פה מתחת לסרטון, רחוק הלכתי, פה מתחת לסרטון, של הקליקון, אני אשים לכם פה את היתרונות והחסרונות שבעצם של הקליקון, ותוך כדי אני אשים אותה גם בסקינדו, שזאת חברת שותפים שאנחנו נדבר עליה מאוחר יותר. גם פה אני אשים את היתרונות והחסרונות שלה, ואתם בעצם תחליטו איזה בין חברות השותפים אתם מעדיפים. טוב, אז תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון. אנחנו ניפגש בסרטון הבא.